סוף סוף זה הגיע. יש דרך לבדוק את הגיל הביולוגי שלנו. חברה בשם NU שמתמחה בלקחת נתונים מבדיקות דם, בדיקות רוק וכדומה, ולתת לנו איזשהו אבחון של הגיל הביולוגי שלנו, של המלצות תזונה, המלצות כושר, המלצות שינה וכל מה שקשור ללונג'ביטי, לאריכות ימים, מביאה איזשהו מוצר בדמות ערכה, קיט, שיש בתוכה גם דרך למדוד, לקחת דגימת רוק ביתית, לקחת דגימת דם, דברים ממש שהם בייסיק, ולשים את זה בתוך המחשב, להעלות להם את זה כקובץ, ומשם הם לוקחים תקופה של משהו כמו 6 עד 8 שבועות, ונותנים לנו את כל האבחון המלא, איך אנחנו יכולים לבוא ולשמור על הגיל שלנו. יותר נכון, אנחנו יכולים לקחת ולהיות הרבה יותר צעירים ביולוגית. בסרטון הזה נעשה איזושהי סקירה על האתר. אני אציג לכם איך בדיוק החבילות שלהם מאוינות, כי יש להם לא מוצר אחד אלא כמה מוצרים, ונראה איך באמת אפשר לקחת ולשלוח את זה גם לישראל, גם אלינו את הבדיקה הזאת. אגב, הבדיקה הזאת מומלצת אחת לחצי שנה.